לכתוב מה שאתה צריך. אוקיי, התחלת עליי ותתחיל פה משהו. כן, אוקיי. ערב טוב, יום חדש, שבוע חדש, מזל חדש. ואנחנו בעיצומו של פרק כף דלת בספר התניא הקדוש, שאמרנו שזה אחד הפרקים היותר מרירים אולי בספר, אז בדרך כלל האדמו"ר הזקן, ובכלל התפיסה בחסידות, זה לא להתעסק במה לא, לא להתעסק בחושך, במה אסור, במה לא כדאי, במה לא טוב, אלא פשוט להגדיל את האור ולהגדיל את התפיסה החיובית בחיים, וזה ממלא כבר הדברים שהבעיות הן נעלמות. וזה מאוד נוגד למשל להרבה תפיסות יותר בפסיכולוגיה, תפיסות טיפוליות, שבעצם אתה בא ואתה בעיקר רוצים לראות מה לא בסדר איתך, מה כואב לך, מה מפריע לך, ואתה מקלף עוד ועוד בעיות ועוד קשיים ועוד טראומות. אז העיסוק הזה על פי החסידות הוא לא מייצר באמת ריפוי, זה אשליה, כי זה בור ללא תחתית. אז איפה הריפוי מגיע? דווקא על ידי זה שאתה מדליק את הטוב שבך, ואתה מגביר אותו ומגביר אותו ונותן לו הרבה יותר מקום בתודעה, ואז הדברים השליליים הופכים להיות קצת יותר שוליים, או שאתה יודע יותר להתמודד איתם. אז לכן הפרק הזה שעוסק בעבירות ובחטאים, הוא לא מאפיין את התפיסה החסידית, אבל אי אפשר לא להתייחס גם לנושא הזה. ובעצם, אחרי שהוא הסביר לנו את גודל המעלה של עשיית המצווה, שאנחנו אולי חשבנו שמצוות זה נחמד, זה נותן לך מקום בגן עדן, זה דואג שאתה לא תשפט ביום הדין, זה טוב, זה בריא, זה טוב לקהילה, זה טוב לבריאות הגוף, זה אורח חיים טוב. לא, אנחנו הבנו שכל הדברים האלה זה סתם, זה דברים מאוד שטחיים של המצווה. אבל גודל המהות של המצווה, זה העניין שהמצווה היא מבטאת את הרצון האלוקי ללא שום הסתר פנים. מה זה הסתר פנים? שהגילוי של הרצון הכי עמוק של הקדוש ברוך הוא שמוביל לכל בריאת העולם, מתבטא בתורה ובמצוות. וכשיהודי עושה את זה, אז הוא בעצם, בום, הוא מתאחד, הוא נכנס לסנכרון מלא ואחדות עם כל התכלית של בריאת העולם ועם הבורא של העולם, כי זה הרצון של הבורא. אז מבחינה הזו אין חילוקים והבדלים בין המצוות, זה לא שיש מצווה אחת שהיא יותר ומצווה אחת שהיא פחות, כי עצם הזכות, גם לרבנן וגם דאורייתא, עצם הזכות להיכנס לעובדה הזו שאתה מתאחד ככה עם הרצון הכי עמוק של הקדוש ברוך הוא, שממנו, שעבורו ברא את כל העולם, זו זכות נפלאה, וזה גם ממשיך אור לעולם, באופן שבאמת זה הופך את היהודי, דיברנו על זה שזה הופך את היהודי בעצם להיות מרכבה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא משתמש ביהודי, נעזר ביהודי, כדי לגלות את עצמו פה בעולם הזה. אז התחלנו מלהבין את זה, ובפרק הזה אנחנו הולכים למקום ההפוך. מה זה התמונה ההפוכה? שזה לא המצוות, אלא מה קורה בעבירות. מה קורה בעבירות? בעצם היהודי באותו רגע הוא נפרד מהרצון האלוקי ועושה הפך הרצון האלוקי, ובעצם מתאחד בכוחות המחשבה, הדיבור והמעשה שלו באיחוד גמור עם הצד האחר, עם הסיטרא אחרא, בעצם עם הכוחות שגם הקדוש ברוך הוא מהווה אותם, אבל הוא מהווה אותם כאלטרנטיבה, כמשהו שנגדי אליו. זה למעשה הכוחות האלה הם גם תחת השליטה שלו, אבל אלה לא הכוחות שהוא אוהב או רוצה או מעוניין שאתה תהיה מעורב בהם, אלא בשביל שיהיה לך את הבחירה הוא מייצר גם את זה וגם את זה. וכשאתה נכנס לזה, אז כשיהודי בוחר להשתמש בנפש שלו, בכוחות שלו, בכישרונות שלו, בזמן שלו, בדיבור שלו עבור הפך הרצון האלוקי, מה שקורה באותו רגע זה שהוא מתאחד עם הפך הרצון האלוקי, הוא מחיה את הקליפות של העולם, ובאותו רגע הוא הופך להיות למעשה יותר נמוך מהעבירה עצמה. למה יותר נמוך מהעבירה עצמה? כי את העבירה עצמה הקדוש ברוך הוא המציא. זאת אומרת, מה זה לא תרצח? הקדוש ברוך הוא ברא את העובדה שאפשר לרצוח, הוא היה יכול לעשות שלא יהיה רצח. מה זה לא תאכל חזיר? אז למה ברא את החזיר?
אתה לא אוהב שאנשים אוכלים חזיר, אז מה, זה יצא לך בטעות? הוא יצא לך לא טוב? כל העבירות, כל התאוות האסורות, כל העבירות, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותם, הם עושות את התפקיד שלהם. הם נועדו והם טבעיות והם נורמליות והם חלק מהחוויה האנושית, וזה שאנחנו משתוקקים להם זה בגלל שאנחנו בני אדם, ובגלל שהקדוש ברוך הוא ככה ברא בני אדם, ובגלל שהקדוש ברוך הוא ברא את התאוות האלה וברא את היכולות האלה, ועשה אותם באופן שהן יהיו זמינות לנו ואפשריות לנו וקוסמות לנו, ולפעמים באמת להגיד איזה מילה לא טובה על מישהו זה, אתה מרגיש שאתה חייב, או שאתה, מישהו מרגיש שהוא חייב לגנוב משהו, או מישהו מרגיש שהוא, כל אחד והעבירות שלו. העבירות עושות את התפקיד שלהן. מה שהם נבראו לעשות, הם עושות, כן? אבל כשיהודי עושה את העבירה, אז הוא לא עושה את התפקיד שלו. הוא עושה הפך התפקיד שלו. זה החידוש של האדמו"ר הזקן. אז מה היהודי בעצם? נהיה פחות מהעבירה. וזה הביאור על יתוש קדם לך, שאומרים, שכתוב בגמרא, שכשיהודי עושה את כל מה שהוא צריך, מקיים את התפקיד שלו כראוי, אז אומרים לו שהוא אפילו מעל המלאכים, כן? וכשיהודי לא עושה, אז אומרים לו שהיתוש קדם לך. למה? כי היתוש נברא לפני האדם, בסדר הבריאה. אז מה? כשמתחת ליתוש ומעל המלאכים, אין משהו באמצע? אז זה היופי, זה בא להקצין, אבל זה למעשה ההקצנה הזו היא נקודת מפתח בכל ההבנה של התניא ובעניין של נפש הבהמית, נפש אלוקית, שבעצם אנחנו זזים בין שני מצבים ואין אמצע. יש מצב שאתה עושה את רצון השם ויש מצב שאתה לא עושה את רצון השם. עכשיו, יש לא לעשות את רצון השם, זה מנעד מאוד רחב. יש אנשים שאומרים, אני אחלה בן אדם, צריך להיות בן אדם טוב. אוקיי, אתה בן אדם טוב, אבל אתה לא עושה את רצון השם. מבחינה הזו, בתניא זה מאוד ברור, או שאתה פועל על פי נפש בהמית, או על פי נפש אלוקית. עכשיו, הנפש הבהמית, אתה מוריד את עצמך מתחת לרמה שלך. אתה יורד לרמה שכל העניין שלה זה פשוט לשרוד ולענג את עצמך בעולם. הנפש האלוקית, כל העניין שלך זה השליחות שלך, זה התפקיד שלך, זה העלאה שלך למעלה ממצב של אדם למצב של יהודי, אדם שהוא מחובר לבורא עולם, אדם שהוא משמש עזר לבורא עולם. אז יש פה בחירה מאוד קיצונית, כן, או שאתה יורד או שאתה למטה או שאתה מעל, או שאתה יורד מתחת לעבירה, כי למעשה אתה לא עושה את מה שאתה צריך, העבירה עושה. התאווה נועדה להיות התאווה, העבירה נועדה להיות העבירה, ולכן היא עושה את תפקידה. והוא נתן לנו גם את הדוגמה של החיות הטורפות. שחיות טורפות, אוקיי, אפשר להגיד שהן אכזריות, והן מפחידות, והן רעות, והן טורפות, אבל חיה אף פעם לא עושה משהו שהשם לא רוצה שהיא תעשה. כל מה שהיא עושה, השם רוצה שהיא תעשה. מי היחיד שיכול לעשות משהו שהשם לא רוצה? הבן אדם כשהוא בוחר בבחירה החופשית שלו משהו אחר. אז מהבחינה הזו הוא גם מתחת לחיה טורפת. עכשיו גם הוא הסביר על החיות הטורפות, שהחיות הטורפות כל כך יש להם ביטול לאלוקות, שאם הם רואים אותך ואתה מתנהג כמו יהודי, כמו יהודי קדוש, הם יתבטלו בפניך. הם לא יטרפו אותך, הם לא יתקפו אותך, הם לא עשו כלום. אבל אם הם יראו אותך ואתה כמו חיה באותו רגע גם, אתה פוחד, אתה לא באמונה, אתה לא בקדושה, אז הם קולטים ממך שאתה חיה כמוהם, ואז הם יתקפו אותך. אבל אם הם קלטו ממך את האלוקות, הם לא זה. כאילו, חיה רואה צדיק, היא לא תתקוף אותו. אז יש על זה הרבה סיפורים נפלאים, שחיות טורפות רואות צדיק, הם לא מעיזות להתקרב אליו. אבל שהם רואות את היהודי, והיהודי מרגיש שהוא שייך לכוחות הטבע, הרי זה מה שתמיד הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו בתורה. כן, שהיהודי תמיד, התורה תמיד מזהירה אותנו. אם תלכו על פי חוקי הטבע, אתם תפסידו. אתם עם חלש, אתם עם קטן, כולם עליכם, זה לא ייגמר טוב. אם תלכו מעל הטבע, אתם תהיו הכי גבוה שיש. אין פה אמצע. אם אתם הולכים איתי, שאני מעל הטבע,
אז אתם צריכים להאמין עד הסוף במה שאני דורש. ברגע שאתם הולכים עד הסוף במה שאני דורש, אתם תהיו המלכים של כל הבריאה. אבל אם אתם הולכים עם הטבע, אתם תמיד תפסידו, כי בטבע אין לכם סיכוי. אז זה העניין שאני יורד, אני יורד מתחת. עכשיו, כמו שאמרתי שלצד החיוב, המצוות, כל המצוות הן נפלאות, כל המצוות הן מדהימות, כי כל המצוות הן התחברות שלך עם הרצון של הרצון העליון, הרצון של הקדוש ברוך הוא. באותה מידה, כל העבירות, ערב טוב, ברוכה הבאה. כל העבירות באותה מידה, מה? לא, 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 את מוזמנת, בטח. סתם יצא שלא הגיעו. באותה מידה שכל המצוות הן נפלאות באופן שווה מהמקום שזה לעשות את רצון השם. באמת, נגיד, שואלים אתכם, למה בונים סוכה? אז אנשים ישר אומרים, כי צריך זכר ליציאת מצרים, כי זכר לענני הכבוד, למה מדליקים נרות בשבת, כי צריך להעיר את הבית, כי אסור להדליק אור, אש, וזה מעיר את השבת. לכל דבר יש סיבות, אבל יש סיבה אחת שהרבה יותר מרגשת מהכל. הרבה יותר מרגשת, וכשיהודי מתחבר אליה, זה כבר אפילו לא כל כך מעניין אותו שאר הסיבות. למה בונים סוכה? למה מניחים תפילין? למה מדליקים נרות בשבת? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה את זה. זה לא מטורף? זאת אומרת, אם אני כל הזמן עסוק בטעמים ובסיבות, אז אני לא כל כך מונח בעובדה, אני אפילו לא עד הסוף מאמין, שבאמת הוא אכפת לו והוא רוצה שאני אעשה את זה. מה זה רוצה? הוא צריך שאני אעשה את זה כדי שהמטרה שלו תתגשם. הוא תלוי בזה שאני אעשה את זה. אז כשאני מתחבר לזה ככה, אין לי הבדל עכשיו בין המצוות. כל המצוות נפלאות, כי כל מצווה זה התאחדות הכי גבוהה, כי אין התאחדות יותר גבוהה עם מישהו אחר מאשר לעשות את מה שהוא צריך ממך. כן? זה המקסימום שאתה יכול לעשות, שאתה באמת עושה עבורו. אז זה נפלא. עכשיו, באותה מידה, כל העבירות. אנחנו רגילים לחשוב שיש עבירה חמורה, ויש עבירה קלה, ויש עבירה כזאת, ויש עבירה כזאת, וזה לא כל כך נורא, וזה אני בחיים לא אעשה. ודיברנו על זה שכל אחד יש לו איזשהו דקדוק פנימי עם עצמו, של דברים שהוא בחיים לא יעשה, והוא ימות והוא לא יעשה, ממש, פשוטו כמשמעו, ויש דברים שהוא בסדר גמור עם לעשות. כן? זה מצחיק, הזכרתי שהיינו בארצות הברית ועצרנו ופשוט אכלנו המבורגר והאחד זה כאילו במחשבה שלי שאני קונה המבורגר שעשיתי תשובה, לא, דיברנו על זה שכאילו הייתי נהיה חולה מהג'אנק פוד שם, פשוט הייתי מכיא, אבל המחשבה שלי זה שאני עוצר ואני קונה המבורגר, אז אני לא אוכל עכשיו אוכל לא קשה, אני לא אקנה צ'יזבורגר, אז כאילו אני לא אקנה חזיר, אני לא אקנה משהו כזה, אז אני קונה המבורגר, כי אני יהודי, אז יהודי קונה המבורגר. שמה, אבל זה לא, זה בשר טרף, זה מקום לא קשר. זאת אומרת, בוודאי שזה לא, אין שום, זה שזה לא צ'יזבורגר וזה המבורגר, זה בראש שלי יותר עושה היגיון. אבל הניתוק מהרצון של הבורא הוא ניתוק מהרצון של הבורא. אין הבדל. אז בהיגיון שלי אני מרכיב לעצמי, ולזה הוא קורא רוח שטות. רוח שטות שאומרת, אתה עדיין אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה עדיין יהודי, אפילו אם אתה תעשה 1, 2, 3, 4, 5, הדברים האלה לא משמעותיים. כיפור אתה עושה, צ'יזבורגר אתה לא תאכל, זה אתה לא, בסדר. אז זה רוח שטות. אבל למעשה אם נבין את הפנימיות שמה זה עבירה, עבירה זה להתנתק מרצון הבורא. זה להגיד לעצמי, הקדוש ברוך הוא רוצה ככה, אבל אני בוחר לעשות ההפך. אני בוחר לעשות אחרת. זה המהות של עבירה. זה לא משנה במה זה. זה לא משנה אם זה גדול או קטן. המהות של העבירה זה שאני באותו רגע בנפש שלי החלטתי שגם למרות שהקדוש ברוך הוא שמחייב ומהווה אותי וברא אותי עבור תפקיד מסוים אומר לי ככה, אני עכשיו הולך לעשות אחרת. והתנועה הזו בנפש שאני מצליח לעשות את זה, זה רק רוח שטות. זה האדמור הזה כן אומר שזה רוח שטות. שלו הייתי יודע באמת, מדבר על האישה הנואפת,
שהאישה שאומרת, בסדר, אני שומרת שבת, אני זה, אני אישה טובה, אני עושה, מקיימת בית כשר, אני הולכת למקווה, אני זה. עכשיו, יש לי איזה רומן בצד. בסדר, יקרה, לא נורא. אז זה גם לא להרבה זמן. אבל עכשיו אני צריכה לפתור. אז הוא אומר, הוא לא שופט אותה, הוא אומר, אם היא הייתה יודעת שהפירוט שלה על זה, אותה אישה, אם היו אומרים לה, תמירי את עצמך לעבודה זרה, תשתחווי לפסל, היא הייתה מתה על קידוש השם, לא חושבת פעמיים. אם היא הייתה יודעת שהניעוף וההשתחוות לפסל זה אותו דבר, היא פשוט לא יודעת, היא פשוט חושבת שהניעוף זה לא נורא, וההשתחוות לפסל היא בחיים לא תעשה, כי יש לה עבירה שהיא בגילוי מפרידה אותה מהשם, ויש לה עבירה שהרוח שטות מצליחה לתעתע בה, שזה בסדר. אז זה איך שהקדוש, זה איך שהספר התניא מפצח את נושא העבירות באופן שבאמת זה משנה את כל התפיסה על העבירות. כי אתה לא נכנס עם זה למסע ומתן יותר, זה נגמר. זה לא מעניין אותך, כן, אבל זה אסור בגלל שאז היה קשה להבעיר אש בשבת, אז היה זה, אבל עכשיו זה לא בעיה, כי אתה רק לוחץ על מתק וזה כבר לא עמד. אתה לא נכנס לכל הפלפולים. אתה רוצה לא, אתה רוצה להיות עם רצון השם. כן. בעניין השני שאמרת על החברה שאני כאילו באמתית והחור מבחינת האנשים ושאלה דאצ'ים של מאוד זה כמעט כמו לא אני נותן את הדוגמה מהספר אבל זה לדוגמה זה משהו שכל כך בימינו אני חושבת שבכל זמן אין דעת אבל יש כאלה אין אנשים שבוגדים? בטח שיש. אבל זה קורה כל הזמן. אני נתתי את זה בעצמי. נתתי דוגמה על עצמי, במידה קטנה על עצמי, בסיפור עם ההמבורגר. זאת אומרת, כולנו יש לנו, זה רק דוגמה להסביר, שיש לנו איזשהו... כי מה שאתה רוצה לעשות באותו רגע, אתה תמצא את השכנועים. מה שאתה רוצה לעשות, אתה תמצא את השכנועים לעצמך. כן, בוודאי. אפילו דברים יותר גרועים, אפילו רצח. יש לא חסרים בבתי כלא, רוצחים עם כיפות, אבל הם אנשים מאמינים, הם אנשים מתפללים, אנשים שלומדים תורה, והם יושבים על רצח, הם יושבים על גניבה, הם יושבים... אז זה העניין שיש לנו מאבק בנפש. לא, אז זה נקודה חשובה. אז מה... קודם כל, לגבי מה שאמרת בהתחלה, פשוט אני הקדמתי ואמרתי שהתפיסה בחסידות בדרך כלל היא לא להדגיש אותה, את הנכון שיהודי, גם דתי וגם חילוני, הוא עושה המון עבירות ביום. כי התורה היא דבר מחייב, הוא דבר כולל. לקדוש ברוך הוא אכפת מהפרטים הכי, הכי, הכי קטנים. אני קולט את כמות הפעמים שאני אמור ליטול ידיים ביום, רק ירדת ככה, אתה אמור לקרון ליטול ידיים, יש לך טומאה בידיים. יש כמות העבירות שאתה יכול לעשות בכל רגע נתון, היא מטורפת, כי האינסוף אכפת לו מאינסוף פרטים. אבל, ולכן אנחנו משתדלים לא להתעסק בזה, יש צורך להבין את זה, לפעמים, אני רוצה לי שאני אומר הקדוש ברוך הוא מקום האדמור הזקן, האדמור הזקן לפעמים עושה לנו טיפולי שורש, אבל הגישה בדרך כלל היא דווקא להדגיש את האור, להדגיש את הטוב, להדגיש את וזה צריך להיות הגישה של בעל תשובה. בעל תשובה צריך קודם כל להבין מה זה עבירה, כי אם הוא לא מבין מה זה העבירה, הוא לא באמת יתרחק ממנה, אבל אחרי זה, אחרי שהוא שם את החגורת בטיחות הזו, תהנה מהנסיעה, תהנה מהנהיגה, ותבין שאתה לא עכשיו כלי לקחת על עצמך את הכל, ושאתה במסע, והקדוש ברוך הוא יסלח לך שאתה במסע. עכשיו הדבר השני, שיש לנו את התפיסה הזו של הכל או כלום, שמישהו, אם הוא גילינו שהוא רב, אבל ראינו שעכשיו עשה לשון הרע, או אם גילינו שמישהו באמת עשה איזשהו פשע, והוא יושב בכלא, אבל הוא שומר מצוות, או
אני זוכר שהיה הנערים האלה שנחשדו בקפריסין, שהיה איזה עניין עם בחורה שם וזה וזה, ממה כולם הזדעזעו? שכשהתברר שזה לא היה ושחררו אותם, שזה לא היה אונס, והם הגיעו לשדה תעופה, הם שמו כיפות. והם שמו כיפות ושרו והתפללו, וזה מה שהיה להם מאוד מאוד קשה, לציבור, היה להם מאוד קשה, איך אתם עושים ככה ועושים, עכשיו מה העניין? יש לנו שתי צדדים בנו, אנחנו יצור מורכב, אנחנו מלאים בעבירות, אנחנו מלאים בתאוות, אנחנו מלאים במילים לא טובים, באגו, בכבוד, בקנאה, בכל הדברים האלה, ויש לנו נשמה קדושה, אלוקית, גבוהה, ששואפת להתאחד עם הבורא. וכל אחד כל הזמן מנסה להתמודד עם הסתירה הזו שקורית לנו מהרגע שאנחנו נכנסים לעולם הזה, נכנסים לעולם הזה שהוא עולם של שקר, עולם שהרע בו גובר, אומר לנו אדמור הזקן, שהכל בו, השקר פה הוא הדומיננטי, הרע פה הוא הדומיננטי, הכל בהיעלם, הכל בהסתר, הגוף משקר לי, המציאות משקרת לי, התרבות, השלטים ברחוב, הכל כל הזמן מושך אותי לכיוונים אחרים. מה אם בכלל נולדתי בלי החינוך הראוי? מה אם בכלל לא סיפרו לי שיש קדוש ברוך הוא, לא סיפרו לי שיש תורה, לא אמרו לי מה העבירות. אז אני חי בעולם של שקר, ואני אחוז בתוך השקר הזה, ובו זמנית אני גם נשמה אלוקית. אז אנחנו כל הזמן יכולים לראות את הניגודיים האלה. והניגודים האלה הם לא אומר ש... אז עכשיו זה לא שווה כל המצוות שלו, הוא צבוע, הוא לא אמיתי. הדתיים האלה הם שקרנים, בגלל שאני ראיתי דתי שדיבר ככה למישהי, או אני דיברתי... אז הם שקרנים, כל המצוות שלו לא שוות כלום. זה לא עובד ככה. לא, אני מדבר על השיח של הכיפות. אני מדבר על השיח שהיה סביב הכיפות. לא, בכוונה אני לא נכנס לעניין עצמו, כי אני רק רוצה לדבר על העניין של הכיפות. עכשיו, מה הנקודה? כמו שאומרים על חילוני, שפתאום עושה פסח. שומר פסח, הוא אומר, זה עושה פסח, הוא צבוע. לא, הוא לא צבוע, עכשיו הוא התאחד עם המצווה. עכשיו הוא מושלם בעיני השם. הדבר הזה שהוא ישב ועשה סדר פסח ואכל מצה, הוא מושלם בעיני השם. ובאותו רגע שהוא עושה את העבירה, הוא הפך מרצון השם. עכשיו זה יכול לקרות לו באותו יום, באותה שעה שהוא יעשה ככה וככה, וזה לא משנה חילוני או דתי, זה אותו דבר. אנחנו כל הזמן זזים במנעד הזה של שתי הנפשות, של שתי הרצונות, של שתי המצבים. זה הנקודה. ולכן אנחנו יכולים רגע אחד להתפלל, ומדובר על מסופר על הגנב, שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו לגנוב. כן? בחסידות מדברים על זה, שהגנב מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו לגנוב. כי החיבור עם השם הוא דבר אחד, והמשיכה של העבירה זה דבר נוסף. למה הוא אומר לנו את כל זה? בשביל להלחיץ אותנו, לדכא אותנו. מה שהאדמו"ר הזה כן רוצה שנבין, זה שהסיבה שאנחנו לא עושים עבירה, זה לא בגלל העונש. כי יש משהו לפני שיש עונש. קודם כל צריך להבין מה זה עבירה. מה זה בהתניה לבן אדם עבירה? עבירה זה גורם לעונש. מה זה עבירה? זה פעולה שמובילה לעונש, ככה אנחנו מגדירים את העבירה. ולכן למה אסור לעשות עבירה? כי אחרי זה יגיע עונש. אבל מה קורה? אנחנו רואים שהמון אנשים לא מגיע שום עונש, אנחנו רואים שהמון אנשים או לא אכפת להם לקבל עונש, אבל זה רק הפעולה הנלווית לעבירה. אדמור הזקן רוצה שקודם כל נבין מה זה העבירה, למה מראש יש עליה עונש, סתם יש עליה עונש? העניין הוא שהעבירה זה שאני מנתק את עצמי מרצון השם, מנתק את עצמי מהייחוד עם הבורא ועם הרצון של הבורא, ואני עושה הפך ממה שהוא צריך ממני לעשות. זה ההבנה של עבירה. עכשיו, אז מה זה העונש? העונש זה הדרך להתנקות מהעבירה.
זה המטרה היחידה של העונש. זאת אומרת, שהעונש זה איך הקדוש ברוך הוא מזכך ומצחצח את הנזקים שנוצרים בנו, בנפש שלנו, בגוף שלנו, בסביבה שלנו, כתוצאה מהעבירה. וזה סוויץ' מאוד מאוד חשוב. עכשיו, למה הדבר דומה? ילד משחק בגינה, והאבא אומר לו, תיזהר את הטיפול. תיזהר את הטיפול, והילד לא מקשיב לו, ומשתולל ומשתולל וקופץ, ואומר לו, תיזהר את הטיפול, תיזהר את הטיפול. ואז הוא נופל. הוא בוכה, ולוקחים אותו לרופא, וצריך לעשות מה? זריקה. יש לו, הוא קיבל מכה, צריך לעשות לו זריקה. טטנוס. עברי? מגיע, הולכים שוב לגן. ואז האבא אומר לו, תיזהר את הטיפול. הילד לא פוחד טיפול. תיזהר את הטיפול, הוא עוד פעם לא מקשיב לו. ואז הוא אומר לו, תיזהר, אם אתה טיפול, אנחנו נצטרך ללכת לרופא ואתה תקבל זריקה. ואז הילד נבהל ופתאום מקשיב לו. למה? האבא רוצה לאיים עליו? לא שהוא רוצה לאיים עליו. אבל הילד לא, אין לו כלי שכלי להבין את הנפילה. הנפילה לא מפחידה אותו, הוא לא קולט אותה. המהות של הדבר, הנפילה, הוא לא מבין. מהזריקה הוא פוחד. אז ככה גם אנחנו הרבה פעמים, אנחנו לא באמת פוחדים מהדבר הבאמת עצוב שקורה בזמן עבירה. אנחנו פוחדים מהעונש שאחרי. מה הדבר הבאמת עצוב שקורה בזמן העבירה? עצם ההיפרדות שלנו מהשם, עצם המסך שאנחנו בונים שמבדיל ומפריד בינינו לבין השם באותו הרגע, והעובדה שאנחנו בוחרים להשתמש בחיות האלוקית שיש בנו, בכל הכוחות הנפלאים שהשם מהווה בנו, בשביל משהו אחר. זה קודם כל. מה קורה העונשים? זה רק הדרך לנקות את הדברים. וככה האדמו"ר הזקן אומר עכשיו, הוא יסביר לנו למה בכלל יש עניין של עבירות קשות ועבירות קלות. למה בכלל יש מושג כזה? הרי לפי זה אין דבר כזה עבירות קשות ועבירות קלות. הכל אותו דבר. אז למה בכל זאת יש עבירות קשות ועבירות קלות? אנחנו נסתכל בדף, בעמוד 60, כי אנחנו לקראת סוף הפרק, אחרי דניאל בגובה האריות, שדיברנו על זה שהחיות בטלות בפני הצדיק, ואם כן, החוטא ועובר רצונו יתברך, אפילו בעבירה קלה, בשעת מעשה, הוא בתכלית הריחוק מקדושה העליונה, שהיא ייחודו ואחדותו יתברך, יותר מכל בעלי החיים הטמאים והשקצים והרמשים המושפעים מסית רעך וקליפת העולם הזה. כן, אז הוא אומר, באותו רגע אתה בתכלית הריחוק מהקדוש ברוך הוא, איך? קליפת עבודה זרה. קליפת, נכון, עבודה זרה. ושאתה יותר מהעבודה זרה, כי עבודה זרה נועדה להיות עבודה זרה. השרצים, החזיר נועד להיות חזיר, הוא לא עושה שום דבר לא בסדר. התאווה נועדה להיות התאווה, הגניבה נועדה להיות גניבה, הרצח נועד להיות רצח. הם עושים את מה שהם צריכים. אתה עושה הפך ממה שאתה צריך. כשאתה הולך ואתה פושע, ואתה פוגע באנשים, אז אתה בתכלית הריחוק מהשם יותר מהעבירה עצמה. אתה אישית מתחת לעבירה. ומה שפיקוח נפש דוחה שאר עבירות, וגם יעבור ואל יהרג, היינו, כפי שחזל אמרו, תורה חילל עליו שבת אחת, כפי שחזל אמרו, אמרה תורה, חילל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה, ולא משום קלות העבירות וחומרן. אוקיי, אז מה הוא מסביר לנו פה? יש הרי עניין, מה אפשר להגיד לאדמור הזקן? אתה אומר לנו שכל העבירות שוות, שאין הבדל. אבל התורה בעצמה אומרת שיש עבירות שזה יהרג ובל יעבור. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, יש שלוש עבירות שאפילו אם אתה תהרג, אסור לך לעבור אותן, שזה עבודה זרה, שפיכות דמים, וגילוי עריות. כל מה שקשור לביאות אסורות, כל מה שקשור לרצח ושפיכות דמים ועבודה זרה, אומר יהרג ובל יעבור. על שאר העבירות הוא אומר יעבור ואל יהרג. זאת אומרת, יש פיקוח נפש למשל, דוחה שבת. אם אתה נמצא במצב של חיים ומוות, תעשה את העבירה ואל תמות בשבילה. אז זה אומר, כביכול, שיש עניין שהעבירות האלה יותר חמורות. אז מה שאדמור הזה כן מביא פה, זה שהסיבה שיש למשל עבירות שצריך לא להרג ולעבור אותם, כמו למשל פיקוח נפש דוחה שבת,
זה בשביל שכתוב תשמור שבת, עדיף שתחלל שבת אחת כדי שתשמור הרבה שבתות. זאת אומרת שאתה תוכל להמשיך לחיות, להמשיך לקיים את המצוות, להמשיך להאיר את האור, להמשיך לעשות טוב, להמשיך להתקדם בתשובה שלך, להמשיך לעבור את המסע שלך, אז אתה לא, אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו עדיף לי החיים שלך, שתבחר בחיים, שהתורה לא תמית אותך, ותבחר בזה. אז למה אם ככה הוא אומר את זה, הוא לא אומר את זה על עבודה זרה? כי אפשר להגיד גם על עבודה זרה, בוא תעשה עכשיו כאילו תעבור לעבודה זרה. למשל, היו תקופות שגם פסקו את זה, בגירוש ספרד, שאמרו, תעברו בסתר, וכשיסתדר לכם, תחזור ליהדות. למה זה לא ניתן? זה התאפשר אגב בגירוש ספרד, בגלל שאיסלאם זה לא עבודה זרה. אז ככה פסקו. בנצרות זה לא היה שם. בנצרות הם מתו על קידוש השם. אבל באסלאם, כשהמוסלמים הכריחו אותם, אז הרמב״ם פסק שאפשר להתאסלם בסתר, כי זה לא באמת עבודה זרה, לעבור מדינה ואז לחזור ליד. אז, אבל בגדול, למה הוא לא אמרו את זה גם ככה על עבודה זרה? כי האדמו"ר הזה כן אומר שככה השם רוצה, זה נשגב מהבינה שלנו, זה לא כי זה יותר חמור. הקדוש ברוך הוא אומר על שלושת הדברים האלה, זה המצווה. יש מצווה מיוחדת בנושאים האלה, לא לוותר. זה כנראה משהו שמגיע במקור שלו. איך הוא אומר את זה? שזה לא קשור לחומרתן, תדע שהרי שבת חמורה ושקולה כעבודה זרה לעניין שחיטת מומר. ולדבר אחד, זאת אומרת, הוא אומר לנו ששבת היא חמורה בדיוק כמו עבודה זרה. זאת אומרת, בן אדם שנגיד אומר, אני שומר כיפור, אני לא שומר שבת. או אני לא שומר שבת, אבל אני לא משתחווה לפסלים, אני לא עובד עבודה זרה, אני עדיין יהודי. זאת אומרת, שבת חמורה כעבודה זרה, תדע לך, זה לא קשור. זה שיש פיקוח נפש שומר שבת ועל עבודה זרה יש קידוש השם, זה לא כי זה יותר חמור מזה. כי בשניהם בפנימיות מה שקורה זה שאתה עושה הפך הרצון של השם. אז מה? כלומר, מה שאין כן במומר לגילוי הראיות, אפילו הכי פיקוח נפש דוחה שבת, אלא גזירת הכתוב. אלא שלאחר מעשה החטא, אז מה בכל זאת מבדיל בין מה שאנחנו קוראים עבירות חמורות ועבירות קלות? מה בכל זאת ההבדל? אם הוא מוכיח לנו שזה אפילו לא העניין של יהרג ובל יעבור, אפילו זה לא העניין. לאחר מעשה החטא, אם היא מעבירות שאין בהן קראת ומיטה בידי שמיים, שאין נפשו האלוהית מתה לגמרי ונחרטת משורשה באלוהים חיים, רק שנפגם קצת דבקותה ואחיזתה בשורשה בחטא זה, הרי גם נפשו החיונית הבהמית המלובש בגופו וכן גופו חוזרים ועולים מהסית רעך וקליפה זו ומתקרבים לקדושת נפש האלוהית המלובשת בהם המאמינה בהשם אחד. מה שהוא אומר פה זה שיש עבירות שאם הן לא עבירות של קראת, מיטה בידי שמיים, זאת אומרת לא עבירות מה שנקרא העבירות החמורות, יש הנזק, הקטם שנותר, הקטם שנושר אחרי על הנפש, הרושם הוא פחות קשה, הוא פחות חמור. ואז אפשר לעשות תשובה. וכשעושים תשובה, אז אפשר בעצם להתאחד שוב עם השם אחד, עם הרצון של השם, והנזקים, הכתמים שנשארים, זה דומה לכמו שנשפח על החולצה, נשפח לך על החולצה מים, נשפח לך על החולצה חלב, נשפח לך על החולצה יין, נשפח לך על החולצה שמן. אז קודם כל תתחבר לעובדה שנשפח לך משהו על החולצה. זה כשלעצמו שווה פה. הפעולה היא שווה. בין כולם. מה הנזק שנושאר אחרי, יש כתמים שיותר קשה לנקות. זה ההבדל. אז הוא אומר שיש כתמים שיותר קשה לנקות מהנפש. כי יש מצוות, בעצם המצוות, היהודי מחובר בנשמה שלו עם חוטים. הרבה חוטים, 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 חוטים דקים של אור, שמקשרים אותו עם הבורא שלו. וכשהוא עושה עבירה קטנה, הוא ככה גוזר את החוט, גוזר עוד חוט, גוזר עוד חוט. יש עבירות שחותכות את כל החוט בבת אחת. ויש עבירות שחותכות חוטים, אבל מה התשובה עושה? התשובה מאחה ומחברת את החוטים. אז זה שהם מתקרבים להשם באמונה אחת, רק שהנפש, מה קרה באותו זמן שהם עשו את החטא, הנפש הייתה בגלות. היא הייתה בגלות בתוך הנפש הבהמית. מסית רעך שמחתיעה את הגוף. זאת אומרת, הנשמה שלנו נמצאת בגלות בתוך הגוף. והגוף לוקח אותה כמו בת ערובה, הוא חוטף אותה, הנפש הבהמית חוטפת אותה
לעשות את הדברים האלה שלמעשה הנשמה לא רוצה. נשמה רוצה לעשות רק מה שהשם בורא, מה שהשם רוצה. ומורידה אותה, הגוף מוריד אותה עמה בעמקי שאול למטה למטה, תחת טומאת הסיטרא אחרא וקליפת עבודה זרה, השם ישמרנו, ואין לך גלות מזה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, כתוב הרבה, מוסבר בחסידות, שהנשמה מגיעה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. מה זה אומר? הנשמה הגיעה ממקום כל כך טהור, כל כך קדוש, כל כך גבוה, היא הייתה באמת מעל כל הבריאה, היא הייתה אחת עם השם, כן? ממש אחת עם השם. והמקום הגבוה הזה, האלוקי הזה, היוקר שיש בחוויה הזו של להיות ככה מחוברים עם השם, עם האבא והבנים, מאוחדים איתו, החוויה שיורדים לתוך גוף, שאנחנו נולדים, יוצא תינוק, זה לרדת להכי נמוך שיש. ואז כשאנחנו יורדים לעבירות, כשאנחנו יורדים לכעס, לעצבות, לשנאה, לפירוד, לחוסר כבוד אחד כלפי השני, לביזוי, לכל העבירות שאנחנו, שאתה באמת יכול לראות כמה נמוך בן אדם יכול לרדת. זה פשוט לא יאמן, כמה הוא יכול לרדת. ושאתה קולט מאיפה המקור שלו, כמה גבוה, וכמה הוא יכול לרדת נמוך, זה מטורף. וזה כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו יודע שיש לו את הרגעים שכשהוא יורד, הוא יורד. הוא יורד עד הסוף. וזה העניין שהנשמה, כמה שהיא עולה גבוהה, היא ככה גם יכולה לרדת. וזה כמשל, שאין לך גלות, אין לך גלות גדולה מזו. זה הגלות הכי גדולה שיכולה להיות. וכמשל, כן? בשורש ומקור נפשו, כל בית ישראל הוא מחוכמה הילאה, זאת אומרת, כל נשמות ישראל מגיעים מחוכמה הילאה, מהחוכמה שהיא מעל כל העולמות, שהיא מאוד מאוד גבוהה. והוא התברך וחוכמתו אחד, בגלל שהם מגיעים מהחוכמה הילאה שהקדוש ברוך הוא ברא, שהוא ברא את החוכמה העליונה שממנה נבראו כל העולמות, כל חוקי האיינשטיין, תורת היחסות, פיזיקה, טבע, כל הצמחים, כל הזה, זה ההשתלשלות הכי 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 נמוכה ומצומצמת וגשמית של חוכמה הילאה. חוכמה הילאה זה הרבה מעל כל העולמות, מעל כל המלאכים, מעל כל הכוחות האנרגטיים של העולם, יש חוכמה הילאה. משם הנשמות מגיעות, משם התורה מגיעה, והוא וחוכמתו אחד הם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא והחוכמה שלו זה לא שני עניינים נפרדים, אלא זה הוא החוכמה, הם באחד. והוא כמשל, ולכן כשהוא לוקח ככה את השם, את הכוח החיות שלו, את האנרגיה של הקדושה שהוא מוריד אלינו, לנשמה שלנו, לשכל שלנו, שהוא ברא אותנו יהודים, ואנחנו לוקחים את האנרגיה הזו של האור ושל הקדושה, ומעבירים אותה להפך, אז פה באמת אדמור זה כן, והוא לא נוהג להיות כזה בוטה בשאר הספר, אבל בפרק הזה הוא קצת מרביץ לנו, אנחנו מתמודדים, זה אני זוכר שסיימתי את הפרק הזה, הלכתי, נתתי ליוסף, הוא יעיד פה, אני מפסיק ללמוד טניה. מפסיק. וויקטור, זה הפעם הראשונה שלו. מי שפה בראשונים היה לו קשה. אבל מאז כאילו זה עשה לי, זה היה כמו להקיב, מאז כאילו הרגשתי שאני כבר לא במאבק מול הסור או לא הסור. נכון שבגבולות היכולת שלי יש דברים שאני לא עושה, אבל אני מבין מה זה אומר באמת. וזהו, זה עכשיו אתה משתחרר מזה. זה אומר שמה קורה? זה כאילו האוחז בראשו של המלך ומורידו למטה ותומן פניו בתוך בית הכיסא. מלא צועה שאין לך אלבון גדול מזה, אפילו עושה כן לפי שעה, שהקליפות וסיטרא אחרא נקראים כי וצועה. מה הוא אומר פה? כשאתה הולך ועושה את העבירה, מי מחיה אותך בזמן שאתה עושה את העבירה הזה? מלך העולם, הקדוש ברוך הוא. הוא חייב לחיות אותך שאתה עושה את זה. הוא כפוף לחופש הבחירה שלך באותו רגע. הוא אומר, אני זורם איתך, אני רוצה שיהיה לך בחירה. אבל כשאתה הולך ואתה עושה את הדברים שמורידים אותך, אתה מוריד איתך גם אותו. אתה לוקח גם אותו למטה, ולכן הוא אומר שזה כאילו לוקח מלך מכובד ושם אותו באסלה. כי מה העניין? עד כדי כך השם שם את המבטחים שלו ביהודי. עד כדי כך יש כוח ליהודי. השם אומר, אני בוטח בך, אני רוצה את החופש שלך, אני רוצה שאתה תבחר בי. ואם אתה לא בוחר בי, אוקיי. אבל תדע שאתה גם מוריד אותי איתך. יש החסרה של האור ויש העלאה של האור. וזה העניין של עבירה. לא אנשים. מה רוב הדתיים? כל השנים, כל המוסר וכל השנים שהרבנים עולים ומה הם אומרים?
מה הם אומרים? אתם תקבלו גיהנום, אתם תקבלו מחלות, אתם תקבלו זה, אתם תקבלו זה, לכן אסור לכם לעשות. כשיהודי לא עושה בגלל העבירה, כשהוא אומר, אני חייב להניח תפילין, כי אם אני לא אניח תפילין, אז אני אקבל עונש, אז מה הוא בעצם? הוא לא מתאחד עם השם בשום צורה, הוא עובד את עצמו. כל העבודה שלו, כל עבודת השם שלו, כל המצוות שלו, בשביל מה זה? כדי שיהיה לו טוב. זה במקום אינטרס שהוא רוצה לא, לא, לא להסתבך. אז אתה לא מתאחד פה. בדיוק. אז היראה עולה פה בעצם דרגה. זה היופי של הפרק הזה. שבמקום שאני אפחד מהעונש, שזה כל כך נמוך, יפה. אז במקום שאני אפחד מהעונש, שזה באמת הכי נמוך שיש, לפחד מהעונש, אני מפחד על עצמי. סך הכל אני מפחד שלי יכאב, שלי יציקו, שלי זה, הדבר הכי נמוך בעולם. תניה רוצה שנגיע ליראה עילאה. מה זה יראה עילאה? אני לא מפחד מהעונש. היראה שלי זה להיפרד ממך. היראה שלי זה שאני ואתה נתרחק. זה היראה האמיתית שלי. אני לא מפחד, שנייה, אני לא מפחד מזה שאני אקבל על זה עונשים ומכות ואיומים, כמו שבאים ומאיימים עליי ומפחידים אותי ומלחיצים אותי, ואתה עושה ככה, אני פשוט לא רוצה להתרחק ממך, אני אוהב אותך. וזה יראה אמיתית, זה נקרא יראה עילאה. זה יראה יהודית טובה, זה גם אשמה אמיתית. לא אשמה של עכשיו אני באשמה ואני יורד על עצמי. אני פשוט באמת לא נעים לי, כי כמו שמישהו לא רוצה לעשן ליד אבא שלו. אז כשאתה מבין שאתה מאוחד עם השם, יש לך כבוד אליו, יש לך אהבה אליו, אתה רוכש לו כבוד, אז היראה שלך האמיתית היא לא מהעונשים שהוא ייתן לך, אלא מהקשר שלך. מאהבה, מכבוד, מתחושת קרבה שאתה לא רוצה לאבד. כן. אני אומר, זה כמו ההבדל בין לפרוץ לבית ולגנוב, לבין לפרוץ לבית ולשדוד זקנה. כי אתה שודד את הזקנה, אתה רואה במי אתה פוגע. אם אתה סתם, הבן אדם שיושב בכלא על גניבה, הרבה יותר יכאב לו שהוא שדד מישהי שהוא ראה אותה, שהוא יודע במי הוא פגע, מאשר שהוא פשוט סתם מצא כסף ברחוב בגנב, לא שלו בגנב. כשאתה רואה במי אתה פוגע, ואתה יודע במקרה הזה, כמו שאנחנו פוגעים באשם, כשאנחנו עושים עבירה, אז זה הרבה יותר, הרבה יותר לא בא לך לעשות את העבירה, נכון. אתה יודע מה התוצאה, שהתוצאה היא לא שאתה נענש, אלא שאתה פוגע, נכון. יש מישהו שאתה פוגע בו. נכון, כי יש הרבה פושעים שעשו פשע, והם תכלס, אם אתה תשאל אותם, אני לא מתחרט על מה שעשיתי, אני מתחרט על זה שנתפסתי. זה מה שבאמת מבאס אותי. אז אם לא היו תופסים אותי, אז לא הייתי מתחרט. אבל אם הוא היה מבין את באמת שהוא פגע במישהי אחרת, במישהו אחר, אז אם הוא היה באמת קולט מה הוא עשה, אז כבר זה לא היה קשור לעונש. גם אם לא היו נותנים לו עונש, או כן היו נותנים לו עונש, זה לא היה משנה. אחרי חסיד, יהודי באמת, הוא לא מונח בעונשים, וגם לא בפרסים. הוא לא עושה את זה בשביל הפרס, והוא לא עושה את זה בשביל למנע מהעונש. הוא עושה את זה, וזה גאולה אמיתית, מתוך הקשר הייחודי שיש בינו, בינה, לבין הקדוש ברוך הוא, לבין הבורא שלהם. אז שנזכה, אני יודע שזה טיפול שורש וקשה, אמרתי, זה פרק לא, לא, לא טיפוסי לתניה, אבל שנזכה באמת לקחת את זה ולצמוח מזה, ולהבין את הגודל שאנחנו יכולים, באמת יש לנו את הבחירה להיות בה הכי גבוה ובה הכי נמוך, וזה עכשיו תלוי בנו, מה אנחנו עושים עם זה. שיהיה... תשאר כוח. ערב טוב. תודה רבה לכל הזומים והפייסבוקים וכל מי שהקשיב. תודה, ערב טוב. תודה רבה. זה פרק אף דלת. לילה טוב, תודה רבה. טוב, רונן. תודה, אילד. תודה. מצפת הרחוקה שכרגע נמצאת ברמת אביב. אה, באמת? מתי רואים אותך בצפת? אוי, אני כבר מחכה, אני מחפש איזה לבוא לכמה ימים, צריך איזה דירה. תחפש לסבלט, יש שפופי שבוע מדהימים עכשיו. כן, תחיל לי דברים. תודה. תודה, היה כיף. מנדר. תשלחי לי אם את מוצאת איזה דירה. דירה? וואו, זה טובות הבנות בצפת. כן, אני בקשר איתן. יופי, כי יעלי המעולה בזה וכולם. אני יותר בתל אביב כרגע משל מצפת, רק שם בתל בצפת. צפת הגאולתית. תבוא, תעיר לנו שם קצת. בעזרת השם.
תודה רבה.